שמי טל פדרמן, קיבלתי מתנה ליום הולדת 29. ב-18 באפריל 2004, שעת צהריים. לידי בעגלה שכבה מתפתלת רוני, התיירת החדשה, שנכנסה לעולמנו שבועיים קודם לכן בחג נטול חמץ. נשכבתי על הספה בסלון, הנחתי את ראשי וניסיתי לנוח כמעה מהחופשה. לא עבר זמן רב והתחלתי להרגיש כאב ראש נוראי, כאב שהלך והתחזק והתחדד. תוך כדי כך הבחנתי בריצודים צבעוניים של צורות גיאומטריות שונות בחלל האוויר. מה קורה פה? מה אני מרגישה? איני יכולה לקום. החלק המתפקד במוחי ממשיך לתת פקודות. קומי, על הרגליים, עכשיו. זה לא הזמן לעצלנות, הילדה רעבה, קומי. אבל יד ורגל שמאל לא נהנו. אין לתאר את הפחד והחרדה שאחזו בי. תומר יודע שאני אישה חזקה ועצמאית. הוא שמע בטון דיבורי שמשהו אצלי ממש לא בסדר. כשנכנס הוא הבחין בי שרועה על הספה, פניים מעורפלות ופי חציר אדום. התגלתה הסתימה בעונה הימנית של מוחי, והודיעו לנו רשמית שלקיתי באירוע מוחי. ביי ביי חיי שגרה שלי, להתראות שלמות, כל טוב לכם צבעים ורדרדים, אפלה, הנה אני באה. באותה תקופה הזיכרון נפגע בצורה כל כך קשה, שלא יכולתי לנהל שיחה, כי לא זכרתי מה אמרתי אחרי שנייה. זה היה פשוט, גרם לי להרגיש בחורה סמרטוט רצפה. קשה לי מאוד להסביר את זה, לאיזה מקומות זה לקח אותי. מתוך מקום שלמדתי והשגתי והתחתנתי ובניתי בית וילדות ואדריכלות, פתאום הבחורה לא יכולה לנהל שיחה. אז מי אני בכלל? ומה אני שווה? ואיך אני יכולה לחזור למקום העבודה שלי? אני גם לא יכולה לשים חזייה לבד. גברים יש לכם מזל, אבל אני הייתי צריכה לשים חזייה ביד אחת. זה לא פשוט. נכנסתי לרכב ולא ידעתי לאן אני רוצה בכלל לנסוע. שכחתי המון דברים, כולל לקחת את הבנות שלי מהגן. וזה היה נורא. איזה אימא זה עושה אותי. המצב שלי היה כל כך קשה שהרופאים לא נתנו לי בכלל סיכוי ללכת. ועם כל האהבה של הסובבים צריך שיהיה שם מישהו שיגיד את האמת בפנים, ומישהו שיסייע לנהל את המחלה. אני יכולה לספר עלינו שכשקרה הדבר הנורא הזה, ובעלי נשאר בבית עם 2 תינוקות קטנים, היה כאוס נוראי, לא היה מי שיגיד לנו מה עושים הלאה. ואז בעצם הוא כתב מכתב לשר הבריאות ב-2004 בזמנו שהיה דני נווה. מיד לאחר כמה ימים התקשרו מעיריית נס ציונה, העיר שבה אני גרה, ואמרו לו, למה לא פנית אלינו? אבל הוא לא ידע שהוא יכול לפנות ולקבל דרך העירייה. מיד קיבלנו עזרה והגיע מישהי לקלח את הבנות. וזאת הייתה עזרה נהדרת, אבל מי בכלל ידע שקיים דבר כזה? זה לטעמי חלק מהתפקידים של מאמן רפואי. הצגתי את עצמי, שלום, שמי טל פדרמן, ואני עברתי אירוע מוחי. מאוד נהניתי שאנשים הרימו גבה והתחילו לשאול שאלות, והרגשתי מאוד ייחודית ואטרקטיבית במקום הזה של להיות נכה, עד לשלב שכבר לא התאים לי ונמאס לי להיות טל פדרמן הנכה. למדתי אימון, ומתוך המצוקה והכאוס הנוראי הזה של בחורה, תחשבו, בת 29, עם 2 תינוקות בבית, תינוקת בת 2 שבועות ותינוקת בת 1 שנה ו8, והחיים פשוט נגמרו לי, אני לא צריכה לספר לכם. ומאותה נקודה שאני לבד ככה עם עצמי, הרגשתי צורך שתהיה שם איזו דמות, לא משנה מי, אבל מישהי שעברה פחות או יותר את מה שאני עברתי, ורציתי שתשלוף אותי מהבור, פשוט שתגיד לי, גברת, זה יהיה בסדר, אנחנו נצא מזה ביחד והכל יהיה בסדר ויסתדר. אי הוודאות באותו שלב פשוט הייתה איומה, ומאותה נקודה שאני הרגשתי צורך שתבוא מישהי ותלווה אותי, בעצם הלכתי ולמדתי אימון רגיל, והתחלתי לאמן אנשים לקויי בריאות. אנשים חולים במחלות כרוניות, אקוטיות, אוטואימוניות, עד שחברה טובה אמרה לי שיש דבר כזה אימון רפואי, ואז בעצם נרשמתי גם ללימודים של אימון רפואי, ומאותה נקודה בעצם הרגשתי שיש לי המון כלים ואפשרויות כדי לאמן אנשים חולים.
הרי כולנו יודעים שלרופא המשפחה יש בממוצע 10 דקות עם כל חולה, ומכיוון שלמדתי אימון רפואי, יש פה גם ידע שנכנס לגבי תרופות, לגבי אנטומיה וכל מה שצריך. אני יכולה לספר לכם על אחת המתאמנות שלי שזיהיתי אצלה דרישה של היא פשוט בכל אימון רצתה נורא לצבוע את השיער. זה ההבדל בין מאמן רגיל למאמן רפואי. אם יש צורך, אני עושה גם דברים כאלה, או להביא כיסא גלגלים מיד שרה, או למצוא איזו תרופה ממצרים. אני מלווה על ידי רופא בכיר, שולחת אליו את האנמנזה, והוא מציע פתרונות מקצועיים. לי האירוע המוחי לא קרה סתם, הוא קרה כי אני הייתי צריכה לעזוב מה שעשיתי. אני מרגישה שאני עושה משהו מתוך מקום של שליחות וייעוד, והאירוע המוחי הזה באמת הביא אותי למקום הרבה יותר טוב. כתבתי ספר אוטוביוגרפי שנקרא הכל בראש, והספר הזה בעצם מספר את ההתמודדות של בחורה צעירה עם השיקום בלוינשטיין, ואני מאוד שמחה שהזמנתם אותי ושנתתם לי את ההזדמנות להרצות לכם. אני חושבת שזה ממש חשוב, ואני מקווה שנתתי לכם כוח פשוט לא לוותר. לא לוותר, ונורא חשוב שיש שם מישהו שיתמוך. זהו, אני טל פדרמן.